מחטים לרקמה, אנחנו מביאים אותם לפחות בשתי מידות עיקריות, גם מידה 24 וגם מידה 10. אפשר לראות של-24 הקוף שלה הוא מאוד ארוך, עגול יותר. ב-10 המחט הרבה יותר דקה וארוכה, והחור של הקוף הוא מאוד מאוד קטן. שתיהן מחטים לרקמה, לקורסים של צורפות ואופנה, ניתנים לקנות כאן בוונטורה. בהצלחה.